לפני שנראה טבלה מעניינת, כס ממשלה בישראל בתשפ"ב, ממשלת שמאל. טוב, נראה את הפרטים מיד אחרי זה, רק לפני זה נראה גימטריה מעניינת. זה בעצם המיקום שמופיע הטבלה, שבלק אומר לבילה, מרנה בלו אתה, והגימטריה עם האותיות 782. תשפ"ב, אמרנו הרבה פעמים, שהתאריך המקורי היה באמת בגימת העיני ולא אתה, מה נעשה, ישראל לא עשו תשובה, צריך לחכות, ואז צריך לשים את האותיות. תופעה ידועה שבלטורים והרבה מבינים, תוספת של אותיות, זה לא סתם, כלומר, מראה שאמת, כי אולי זה היה, אני מקווה שזה לא האחרון, אולי כן אחרון, זה יותר טוב באמת. ולכן האפשרות המקסימלית של רנו ולא אתה זה השנה הזאת, לא, שנת שמיטה, אמנם בהתחלה מלחמות, אבל אחרי זה מוצאי שביעית בשיח בה. אם כן, מה אומרת לנו הטבלה מאוד מעניינת? אם כן, הטבלה, קץ ממשלה בישראל בתו שין פי בית. איזה ממשלה? גם ממשלת שמאל, מרץ עבודה, כמובן, לפיד, ליברמן, כנגד השבה, כנגד התורה, הצניות, חומריות, אצלם העיקר זה חומר, כסף. בכל זאת, המעניין ביותר, יש לנו פה אפילו את הרשימה של עיקר הממשלה. ליברמן, ידוע שאפשר לטוב בתורה, העיקר זה הניקוד, כלומר ליברמן, עם חיריק ליברמן, נדמה לי שזה מינימלי בתורה שמופיע ליברמן, מופיע לפיד, כמובן שמאל, ובנט, זה מופיע בני יוסף, שבכל זאת זה תקופה של בני יוסף שמכשירה לגאולה, וכמובן הממשלה הזאת, ממשלת מינות, רואים פה את המילה מינות, כן, מהמם של ליברמן, מינות, זה הפסוק, הרנב לו אתה, השנב לקרוב, דרך כוכב מיעקב וקם שם ישראל, כמען הכל רמז לאחרית הימים. מה שמצאנו פה ומאוד מעניין, וכמעט אף פעם לא מצאנו בטבלה אחרת, את בן דוד. בן דוד, אולם דילוג ארוך, אבל בקשי מוצאים אותו, בן ישי מוצאים בקלות, אבל בן דוד, הופיע פה בן דוד, מעניין, לא, כמען. אם כן, לפני זה משיח בן יוסף יכשיר את הקרקע לבן דוד, לא יאומן. בכל זאת, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת, ותקווה שכך יהיה כבר, נו, זה ממשלת מינות, ממשלת מינות שחזל אומרים, בגמרא בסנהדרין, פרק חלק שממשלת מינות תהיה לפני ביאת המשיח, אבל זה ריקבון של הזרע לפני שהבוקר בא, כן, כן, ידוע. את צמח בן דוד, כן, למה צמח? בגלל כמו שהוא צומח, הגאולה צומחת, כמו צמח, הזרע נרקב, ומזה יוצא הטוב. וזה בדיוק מה שקורה לנו עכשיו, שממשלת ריקבון, ממש ריק בית, מה זה ריק בית? ריקבונו של בית, של פנימיות. זה רק חומר, ורק ביבי, לא רק לא ביבי, כן, זה עומד במרכז. בכל זאת, ממשלה שאין ערכים, אין ציונות כמובן, היום כבר ממשלה של חצי אסלאמי, חצי יהודי, צריך לשנות את השם של ישראל, מה זה ישראל? ישר כן, שרי כן, איזה ממשלה? ישראל צריך לשנות איזה שם אחר, לפיד יכול למצוא משהו. אסלו, יהודי, נו, בכל זאת, ללא ספק שהטבלה מעניינת, היות וזו הפגישה הכי טובה של קצר, והשנה בתשפ"ב, וההופעה של ליברמן, זה מינימלי, ההופעה שלו, בן דוד. טוב, נקווה שבאמת אוטוטו, הממשלה הזאת, ממשלת הזדון, ממשלת מינות, סצרות לחרדים, פוגעת ביהדות, מקווה שסוף
יגיע הסוף שלה, הקץ שלה, ואז זה רק קץ אמיתי, כן. קץ המשיח. כן, טבלה מעניינת ואקטואלית כמובן לימים האלה.